Culture Beth Shalom. My name is Tal Nitzan. I was born in Jaffa. I live in Tel Aviv. I will read the poem Grace from my book, An Ordinary Evening. Chesed. את אלבון רעבונו של העני לא תפייס, ואת תשוקת הנוקם היוקדת לא תשכך, ועל הבית המתנתץ בגופך לא תגן, ואת עגלת התינוקת העולה בסערה לא תבלום ותוריד ארצה ברוך, ואת ממשלת הרשע לא אתה תעביר מן הארץ. עשה איפה לביתך, לך אל אוהבך, אל יחידך, אל התחינה הצהובה בחרקי עיניו, וכבוש את פניך בפרוותו. ליטוף אחד, לחתול אחד, בעולם.